עד עכשיו סיפרנו על החלקים המעניינים של הפעילות אצלנו בברניארד, אבל הרבה צריך לקרות מאחורי הקלעים בשביל לאפשר את כל זה. כאן נכנסים לתמונה צוות המנטורים של הנבחרת. מנטורים הם לרוב בוגרי פרסט שסיימו תיכון וממשיכים לעזור להדריך נבחרות. אני ניר, אני המנטור הראשי של הנבחרת. איתי עובדים מנטורים שהם שינשינים בשנת השירות של פרסט, ואפילו אנשים חכמים בלי קשר מקדים שרוצים להיות מעורבים בדבר המדהים הזה שאנחנו בונים כאן. אז מה קורה הרחק מהעיניים שלכם? כל מה שמשעמם. מנטורים מסדירים רכש של ציוד חשוב ושל ציוד פחות חשוב. אנחנו דואגים לרתום את המורים והמחנכים שלכם לתמוך בנבחרת, ככה שתוכלו להגיע לעבוד על חשבון שיעורים. אנחנו שומרים על קשר עם הפנימייה על מנת שתוכלו להתפנק בחדר אוכל כשעובדים עד מאוחר, ואפילו להישאר כאן בלילה כשרוצים. אנחנו רבים עם משרד החינוך כדי שהעבודה בנבחרת תחשב כ5 יחידות לבגרות. לפני יציאה לתחרות, אחריותנו לתאם הסעות, אוכל ואישורי הורים. בקיצור, עושים כל מה שצריך כדי שאתם תוכלו להגיע, לעבוד, לצמוח ולנצח כאן בברניארד.